שלום לכולם, מדברת שני, והיום נלמד איך להכין פרח. תבחרו שני צבעים ותטריף. ניקח שני גומיות מצבע אחד ונניח ככה. ניקח שוב ונניח פה. זה לא משנה מה עשינו, שמים את זה קודם, זה קודם. זה בסדר, גם אם תעשו בסדר אחר ממה שאני עושה. שיהיה אחד על שני ושלא יהיה אחד פה, אחד פה, אחד פה. עכשיו אני אקח את הגומייה האחרונה, הנה. עכשיו ניקח שתי צבעים, שתי גומיות מהצבע השני ותעשו את השמיניות האלה על שתיים, טוב? שתי גומיות. עכשיו, תיקחו את שתי הגומיות פה, את הגומיות האלה. קצת קשה פה, אפשר להפוך את הלום יותר כאן. אז הם לוקחים את כל הגומיות שיש פה. רגע. ככה. טיפ טיפ על הערים שיהיה יותר נוח, אפשר לתפוס כאן ונעביר לפה. ככה. עכשיו אני אקח את כל הגומיות מפה. אל תפסו אף גומייה, שלא תטעו בטעות. עכשיו זה קצת יותר קשה, אנחנו נצטרך שוב כאן את כל הגומיות שלו בצורה כזאת. עכשיו פה נמשיך, ניקח את השתי גומיות פה. אפשר לעשות אחד אחד, לא חייב הכל בבת אחת כמוני. זה אמצע הפרח. נמשיך, ניקח את הצבע השני שכרגע ליפפנו פה, אנחנו נשים צורה כזאת שוב על הארבע. עכשיו נתפוס פה את הגומייה של הצבע השני ונעביר מעל הצבע. אותו דבר פה. צורה כזאת. עכשיו גם את זה, זה טיפ טיפה קשה פה. הנה, זה המשך הפרח. עכשיו אני אקח שתי גומיות מהצבע הזה ונניח. אם אין לכם מקור אתם יכולים להוריד קצת הגומיות. רגע, שלא תקפוץ לכם הגומייה בתור תיזהרו. קצת פה. קצת גם יותר תתפוס את הסגול ולהעביר לאחרון. עכשיו פה את האחרון.
כבר אנחנו יכולים לראות שכבר מתחיל להיות צורה כזאת מוזרה. אפשר להוריד את הביות עם המחט. צורה כזאת. עכשיו ניקח שתי גומיות כאלה. ושוב. שוב, להעביר את הוורוד מעל, שוב, הוורוד מעל, ושוב, כאן. עכשיו, שוב להוריד. נמשיך, הנה, קצת להוריד. עכשיו תבוא עוד. שוב. הנה, עכשיו אני אקח את הצבע הזה, אני אחשוב כאן. ובעצם אנחנו מסיימים. קצת אפשר להוריד את הגומיות אם קשה טיפה להכניס פה. ושוב אפשר להוריד עם המחט, אתם יכולים גם בידיים. נשים את הגומיות, שתי הגומיות האחרונות. שוב. אתם לא חייבים לעשות בדיוק בגודל שאני עושה. אם אתם רוצים שהפרח יהיה יותר גדול או יותר קטן. עכשיו נוציא את הפרח. גם פה נצטרך טיפה להוריד את הגומיות. כדי להוציא את הפרח אנחנו נדחוף איזשהו צד את כל מה שעשינו, כזאת, צורה כזאת, בעצם, ונמשוך. נמשוך עוד קצת, הנה. ועכשיו, כדי שנוכל לקשור את הפרח, אנחנו נניח על עמוד אחד את כל ארבעת הגומיות. שזה בעצם גומייה אחת. להוריד עוד קצת וניקח את שתי הגומיות האחרונות שלנו. נניח כאן. עכשיו אפשר לסובב ככה. אנחנו לוקחים את כל את שתי הגומיות הראשונות וקושרים. לוקחים את שתי הגומיות הבאות.
את כל השאר, ונשארו לנו שתיים כעת. כעת נוכל להוציא את זה מתוך הלום, ומתוך את שתי הגומיות שבעצם קשרנו. והנה, מי שלא רוצה להמשיך מפה לא חייב. עכשיו אני מראה איך לעשות מפה משהו. כעת שיצרנו שלוש פרחים, אפשר לקשור את כולם יחד. כולם אנחנו מניחים, פרח, אחד. עכשיו הנה, נניח את הפרח הזה פה. את הפרח הבא נניח פה. את הפרח הבא נניח פה. כעת ניקח את הגומיה הזאת ונעביר אותה לפה. עכשיו את הגומיה הזאת נעביר לפה. נקשור. זה לא ממש מחזיק, אבל כאילו אפשר. הנה. כאילו מחזיקים.